יש בחורות עכשיו רוצות להתלבש בצניעות, לא דיברתי על זה מספיק ונגמר לי הזמן. יש להם פחד, מה יגידו, אני לא מספיק יפה. יואו, בא לי לצרוח בכל העולם כולו, יופי, השם נותן. השם נותן יופי. יש אישה שמתלבשת בבגדים הכי נועזים שבעולם, מחפשת את הצומי של כל העולם, והיא מעוררת בחינה מכבודכם סלידה. ויש אישה צנועה וחסודה, איזה יופי, חן נסוך עליה, השתבח שמו לעד. אם השם רוצה ממך את הבגד שלך יותר צנוע, את מפחדת, חס ושלום, שחברות לא יאהבו אותך, לא צריך חברות כאלה. ואני אומר לכם, שהן יקנות בכם. אותה בחורה שמתגברת ושמה את הבגד הצנוע ויפה, השתבח שמו לעד, מה הפחד? הפחד זה החברה. מה החברות יגידו? אני לא אהיה מספיק יפה, אני לא אהיה מקובלת בחברה. וואו! אחים יקרים, אתם יודעים מי מקובל בחברה? מי שיש לו עמוד שדרה. אבל אדם שבא ואומר, תגיד לי איך אני יפה? תגיד לי, מה אתה אומר על החליפה שלי? תראה איזה אני בקניתי, תראה איזה יופי זה. תראה איזה, אני בא, השתבח שמו לעד, משהו מיוחד, אני מקווה שלא מלוכלכת. אתה מבין? אה? ראית איזה זקן גידלתי, ראית איזה יופי? תגיד לי, מה אתה ליצן? נכון או לא? אחד שיבוא כל היום יתחיל לרקוד, תאהב אותי, תאהב אותי, תאהב אותי, לך נשמה, תחפש מטה, לך טיפול. אנשים לא יאהבו אותך אם אתה תנסה למצוא חן בעיניהם, אחי. לא יהיו חברות שלך, ואמרתי את זה לבנות שלי. היה גיל כזה של ילדות, אתה יודע, צעירות, וכל החברות כזה, מה, אין לך את החולצה של קסטרו? הנה קסטרו, הנה על הקסטרו וזה, מי צריך קסטרו? יש פה בני ברק, שוק 5 שקל. אני יודע, חצי זול, פינת הזול, פינת הזה. מי צריך קסטרו? אז מה אם אין לך קסטרו? עכשיו, אני יודע, זה תחרות בין הבנות. יו, אני קניתי אג'מן, לא יודע איך קוראים לזה חזרה. איך קוראים להם? אג'מן? אג'מן? אג'מן. אג'? אג'מן. אף פעם לא הבנתי, אמרו אותי אג'מן, אג'מן. לא מבין מה זה, מה זה אג'מן? יש מבצע באג'מן. מבצע באג'מן. טוב, מבצע, עכשיו, כל הבנות, אני חייב את אג'מן, אני חייב את אג'מן. למה? מה, אני אבוא לכיתה ואין לי חולצה של זה, של אג'מן? אה, זה לא, בכלל לא. H&M. H&M. בקיצור, מה שהזכרתי מקודם, עכשיו באמת, באמת, בינינו, אנחנו מחפשים את זה, תשמע, יגידו לי, מה, יש לך רולקס, יש לך זה, אחי, נשמה תאורה שלי, תפתח עמוד שדרה, באמת. אני קורא לזה במילים פשוטות. חרף נשמה, יש לי קסיו משנת 1940, זה הקסיו הכי יפה בעולם, מה יש לך, מה אתה רוצה? אני טוב בגלל הקסיו שלי, באמת אני שואל אתכם. אני בן אדם יותר טוב בגלל שיהיה לי רולקס. אני בן אדם יותר טוב אם יהיה לי עניבה של, אתה יודע, של $300. אני אהיה בן אדם יותר טוב אם יהיה לי נעליים זה. אני שואל אתכם באמת שאלה. אתה תהיה בן אדם יותר טוב בגלל שהבגד שלך הוא זה, ואתה לא שם כיפה על הראש ואתה מתבייש בזה, כשאתה לא שם ציצית שלא יראו לך את הציצית בטעות, הוא חצאית. מה השם רוצה? מה השם רוצה? שם, מה שהשם רוצה, תלך אחריו, נשמה טהורה שלי. אל תפחד מכלום.